איך אני יכולה להשיג? אני צריך רופא לילדה. איך אני מעריכה? מדבר עם פסיכולוג לילדה. יש רופא משפחה בסביבת המלון? בתקופה הזו יש הרבה שאלות בנושא הבריאות. לצד התגייסות כוללת של מערכת הבריאות בבתי החולים, המרפאות וקופות החולים. אצלנו תמצאו את כל התשובות לחירום ולשגרה. במוקד כל הבריאות, כוכבית 5400, תוכלו לקבל הכוונה במגוון נושאים רפואיים. מהפניות לגורמי מקצוע בנושאי תמיכה נפשית למבוגר ולילד, מפגשים מקוונים בנושאי טיפול בגיל הרך ובמצבי משבר, בליווי אחיות טיפת חלב. מענה במקרה של חוסר בתרופות שעבדו בזמן הפינוי, או מרשמים לתרופות שפג תוקפן. נוסף על כך, מוקד כל הבריאות נותן מענה למפונים על שירותים רפואיים במקום מגוריהם הזמני. כל זאת כדי לשמר מעטפת רפואית רציפה לכל אדם, בכל מקום ובכל זמן. השירות ניתן בשפות עברית וערבית, רוסית ואנגלית. מידע נוסף אפשר למצוא באתר משרד הבריאות. יחד ננצח.